עולה ללדת, אין לה ביציות, היא קונה ביצית, משתילה אותה ברחם, סליחה, קודם מאחדת אותה עם זרע מאיזשהו ידיד שלה, ומשתילים אותו ברחם של הפונדקאית, חברה שלה. אבל לא בארץ, כי בארץ אסור. אם זה לא לפי תנאי החוק, אם ועדת אישורים לא נתנה אישור. אז את העשרה עשו בחוץ לארץ, החברה חוזרת לארץ, יולדת פה בת בשעה טובה, ומה עשו אותי אותה? הודיעו לבית הארי, לא פעם בית המחור, בידן בשרה מרמיץ. לא רק שהאם הנושאת עלולה או עשויה לקבל את התינוק, אלא גם אמא שלישית, האם המאמץ. הסיפור הזה של החוק, הסיפור הבדם, הסיפור דרמטי. once upon a time, היו יוסדו גבר ואישה מאוהבים ומאושרים, ושהתעצרו יחד בשביל להביא לעולם את פרי עולה לאהבתם.